סודות של בנות חלק ראשון, כי פעם אתם מאוד אהבתם את זה, וכן, אני יודעת שאני צריכה שפכטל. ג'וסי כבר על ההתחלה. בנות, בבקשה, אל תהרגו אותי על זה. טוב, כשאנחנו מתגלחות, אנחנו מנערות את הסכין על הקיר. וואי, אני לא אמרתי את זה עכשיו. איך אתם לא אומרים לי שצריך למספר? טוב, נאמבר 1 היה, נאמבר 2. בנים, אם אתם לובשים נכנס אפור, ואתם נמצאים בסביבה של בנות או בחדר מלא בבנות, תהיו בטוחים שהעיניים של הבנות האלה כבר מזמן פזלו לנאמבר 3, וכבר אמרתי את זה פעם ואני אגיד את זה שוב. רוב הבנות יעידו שזקן, זה פשוט עושה לנו את זה. זה או שזה המראה הבוגר, או שזה בגלל שהוא מנשק אותנו נאמבר 4. טוב, בנים, תפתחו את האוזניים שלכם טוב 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 ותקשיבו, כי אני לא אגיד את זה שוב. אם בחורה כותבת לכם, נראה, זה אומר לא. ואם 10% אומר שאולי כן, זה עדיין אומר לא. נאמבר 5, גברים, בבקשה, אל תחיו בסרט. בנות לא קמות פרינצסות עם ריח של עדרים ועם איפור ומסודר. לא, זה לא קורה, זה רק בסרטים קורה. בנות קמות מסריחות, בנות קמות שיניים צהובות וריח של נבלה מהפה, ועם שיער כאילו עבר עלינו עדר של כבשים. אז כן, אז אנחנו לא. ואלה שקמות בצחצחות, יאללה, אל תצחקו אותה, אתם קמות 5 דקות לפניו כדי לסדר את עצמכם וחוזרות לישון. נאמבר 6, סתם, אני לא אעשה נאמבר 6. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, אתם יודעים מה לעשות.